מכללת MBC, המכללה לטכנולוגיה ומדעים בחצור הגלילית, ממוקמת בצומת דרכים מרכזית המחברת את יישובי הגליל והגולן. המכללה מפעילה קורסים להכשרה תעסוקתית במגוון המקצועות הנדרשים ביותר במשק בתחומים הבאים: חשמל ואלקטרוניקה, חשמלאי מוסמך, חשמלאי ראשי, בקרים מתוכנתים, טכנאי מיזוג וקירור ביתי ותעשייתי, טכנאי סלולר וטאבלטים, מנהל וחשבונאות, הנהלת חשבונות סוג 1 וסוג 2, הנהלת חשבונות סוג 3, יועצי מס, חשבי שכר. בתחומי המתכת והמכונות, מסגרות מבנים, ריתוך, עיבוד שבבי קונבנציונלי וממוחשב, ניהול מחסן ממוחשב, בקרת איכות, מחשבים, תחבורה ורכב ציבורי, טבחות וקונדיטוריה. קורסים אלו מפוקחים על ידי גורמים ממשלתיים כמו משרד הכלכלה, לשכת רואי החשבון, מועצת יועצי המס ומייקרוסופט. חזון המכללה הינו מתן אפשרות שווה לכל אדם על ידי הקניית מקצוע לחיים. מכללת MBC מיישמת חזון זה בליווי הסטודנט מרגע הגעתו לייעוץ והכוונתו למקצוע המתאים לו, דרך יחס אישי ותומך במהלך הקורס ועד לשילובו בשוק העבודה. כל זאת ועוד תוך מתן אפשרויות מימון שונות. מכללת MBC רואה בהצלחת הסטודנטים כהצלחתה האישית ומחויבת לכך. ולכן מעמידה המכללה סגל מרצים מן השורה הראשונה, בעלי ניסיון רב וידע מקצועי ועשיר. מעבדות המצוידות במכשור טכנולוגי המתקדם ביותר בשוק וכיתות לימוד חכמות. סביבה לימודית, חברתית, תומכת ונעימה. ליווי תעסוקתי לבוגרים. אז אם אתם רוצים להתפתח בתחום האישי, המקצועי והכלכלי, התקשרו כבר עכשיו למכללה.